היום יום ט"ו בתמוז, יום פטירת רבנו חיים בן עטר, זכותו יגן עלינו. זכינו פה במוצאי שבת להיות עם כמה בחורים מהישיבה בציונו בהר הזיתים. פעם ראשונה שזכיתי להיות שם, התרגשות גדולה, להיות במקום כל כך קדוש, אצל צדיק כל כך גדול. רבנו אור החיים נולד בדלת באב, בתף רש נון וב, ונפטר בתדוו תמוז תו קוף ג' בדיוק 280 שנה מהיום, בדיוק נפטר רבנו אור החיים הקדוש, בגיל 47 שנים בלבד. אי אפשר לתאר ולהבין כיצד כזה גדול בענקים, אדם שהגיע למעלות כל כך גדולות, שנפטר בגיל כל כך צעיר, כמה הספיק, לאיזה קדושה הגיע, לאיזה מעלות הגיע, בגיל כל כך צעיר. זה נותן לנו הרבה חשבון נפש, כמה אדם צריך לנצל את חייו, ולהבין שכל יום זה יום שאינו חוזר, ומה שאדם יכול לעשות ביום אחד, לנצל אותו לתורה ויראת שמיים, זה דבר שנשאר קניין נצח. אור החיים מקטנותו כבר ראו שהדיו לגדולות. בגיל 9 למד אצל סבו רבי חיים הזקן. סבא שלו גם קראו לו חיים, הוא קראו אל שמו. אבא שלו היה רבי משה, אבא שלו היה נודע כדרשן גדול. סבא שלו היה גדול עולם, רבנו חיים בן עטר הזקן, ככה קראו לו, כי זה רבי חיים בן עטר הצעיר כביכול הנכד, וסבא שלו היה רבי חיים בן עטר הזקן. הוא למד אצלו מגיל 9. לאחר מכן, שגדל אור החיים הקדוש, התחתן, ובמשך כ-10 שנים לא היה לו ילדים. וידוע שמי שאין לו ילדים עם 10 שנים, יכול לגרש את אשתו, ולהתחתן שנית. האור החיים הקדוש התחתן עם אישה נוספת. לא גירש את הראשונה, עם שניהם. תודה רבה. האור החיים הקדוש למד והרביץ תורה ברבים, בין בתורה שבסתר, בכתב, בין תורה שבעל פה. לאחר מכן, הוא קיבל גילוי משמיים ש... זמן גאולה הולך וקרב, והוא אמר, בזמן הגאולה אני לא רוצה להיות במרוקו, נולד בעיר סלי שבמרוקו, הוריו, משפחתו ביסוד שלה היו בספרד. בגלות ספרד התגלגלו למרוקו ושתם השתקעו שם. אבל עטר, זה בספרדית זה בוסם. הוא שם, זה המקור שלהם היה בספרד, ובגלות הם התגלגלו והשתקעו בסלי שם, במרוקו. הוא אמר, אני בזמן הגאולה לא רוצה להיות פה, אני רוצה לעלות לארץ ישראל. והעלייה לארץ לא הייתה פשוטה בכלל. הוא עלה, לקח את כמה מתלמידיו, והוא הלך לאזמיר, עבר דרך אזמיר. עבר דרך אזמיר, ושם תפסו אותם השלטונות, וחשבו שהם מרגלים, באו לרגל שם את הארץ. תפסו אותם מיד, ראו שהרב זה ראש החבורה, מיד תפסו אותו, שמו אותו במעצר. אמרו, בינתיים תשב פה, עד שאנחנו נבדוק מה באתם לעשות, כמו אנחנו נטפל בכם כמו שצריך. שמו את האור החיים במעצר, האור החיים ביקש, אני רוצה את התפילין שלי. תביא לו את התפילין שלי, תעשו מה שאתם רוצים. תלמידים נשארו שם, בחרו ועצרו את האור החיים הקדוש. למחרת, האור החיים שקוע בתלמודו, מה אכפת לו איפה הוא נמצא, יושב ועוסק בתורה, לא אכפת לו איפה הוא נמצא, עיקר יש לו את התפילין, יש לו את השקוע בלימוד. שם שמו אותו, זה לא כמו הבתי סוהר שיש לנו היום, שאנשים שחופרים מתחת לאדמה ויוצאים מצד שני. שם זה היה דלת בתוך דלת, בתוך שער, בתוך שער, בתוך שער, כאילו זה מדובר בעכשיו באיזה רוצח עולם. שמו אותו שם, ארוחיים עם התפילין שלו, עוסק בתורה, והוא הולך, הוא שקוע, הוא לא שם לב לאן הוא הולך. הוא הולך, רבותיי, השערים, המנעולים שבשערים, נהיים מים. השערים נפתחים בפניו, הוא עובר שער ועוד שער, הוא לא שם לב בכלל. הוא באמצע לימודו, השערים נפתחים, כל המנעולים, הכל מטפטף, כל הברזל יורד, הופ, הוא פותח עוד שער ועוד שער והולך. הסוהר יושב בכניסה בחוץ, פתאום הוא רואה את היהודי הזה, עם תפילין, מסתובב לידו, כך הוא שקוע, הרב בכלל לא שם לב שהוא כבר הגיע אליו. הוא מסתובב לידו, ואז הוא אומר לו, הלו, מה אתה עושה פה? לא, אני לא, שום מקום, אני חוזר. מה חוזר? איך יצאת משם? תגיד לי, מי פתח לך? לא, אף אחד לא פתח לי, מה אתה רוצה? האור החיים חזר פנימה, הוא לא הבין מה קרה בכלל.
הסוער נכנס, רואה את כל השערים, הכל פתוח, מנעולים שבורים, כאילו בא איזה מכת חום חזקה והמיסה אותם. הוא לא הבין, אמר, מה זה? מה יכול? זה משהו מוזר. מיד קרא להחליף את המנעולים, שם אותו, סגר אותו בפנים עוד פעם. מחרת עוד פעם, אוהב, קם, לומד, לא שם לב, מתחיל ללכת, הלוך, חזור, מתחיל להתקדם, השערים כולה, כל הדלתות נפתחות בפניו. עוד פעם הוא בא, הסוער יושב בכניסה, רואה אותו מסתובב שם. אומר, הלו, מה אתה עושה? איך ברחת? אומר, לא ברחתי משום מקום, אני באמצע ללמוד, מה אתה מפריע לי? אומר, לא, מי פתח לך? אומר, אף אחד לא פתח לי, מה אתה רוצה? אני חוזר, אני ילד טוב, לא עושה בלגן. הוא הבין פה משהו, פה, לא, מה זה הדבר הזה? זה משהו לא נורמלי. הלך, הודיע את זה לשלטונות, למלך, אמר, תשמע, יש פה משהו, לא נתקלתי מעולם. יש פה זה אחד, סגרנו אותו בפנים. ובן אדם הולך, נפתחים כל השערים בפניו, הכל נפתח. מה זה? מה הולך פה? מיד המלך ציווה לקרוא אותו אליו, ואמר, מה, אני חייב לראות מה זה הדבר הזה. ישב עם ארוחיים הקדוש והבין שמדובר בפלא, בדבר קדוש, באיש קדוש מאוד. אמר, איך עצרתם דבר כזה? אמר, ראינו, משלחת באה, וזה ישר. ביקש את סליחתו ואמר לו, כל מה שתרצה עליי. יש לך יד חופשית, כך מה שאתה צריך, הכל תיקח. ואז ארוחיים באותו תקופה, נשאר שם התקופה, והסתובב שם אצל הצדיקים, למד איתם יחד התורה. לאחר מכן הוא המשיך לאיטליה. כשהוא הגיע לאיטליה, הוא היה סביב הגיל 30 לערך, צעיר מאוד. תחשבו שגדולי העולם בזמנו, שהיו מבוגרים מאוד, רכשו לו כבוד, כאילו מדובר על מישהו בגילם ומעלה. הבחור בן 30, גדולי העולם, מכבדים אותו, קמים בפניו, פחד פחדים. הוא הגיע לאיטליה, ואז התחיל שם מסתובב בבית הכנסיות, הוא בכלל לא התכוון להשתקע שם, הוא רצה מיד ללכת לארץ ישראל, זה היה פשוט הדרך הכי קלה להגיע. הגיע לאיטליה, פתאום הוא רואה השם ירחם, מה קורה בבתי הכנסת? הוא רואה יהודים מגולחים עם סכין, הוא רואה בנות הולכות בפריצות, הוא רואה משהו שם, הוא אומר, מה זה? איך העם ישראל הגיע למצב כזה? אמר, אני לא נותן לזה לקרות. אני נשאר פה לחזק את עם ישראל. וכך הוא נשאר שם כשנתיים באיטליה, בשביל לחזק את כל היהודים באזור. התחיל לעבור מבכנסת לבכנסת ולחזק אותם. הלך תפס את כל הראשי החבורה שהיו לצערנו לא שומעו תורה מצוות. ואמר לו, בוא, כמו שעושים היום חוג בית, אני בא אליך הביתה, תביא את כל החברים שלך, אני בא אליכם. הרוחיים הקדוש היה מסתובב בבתים, כולם אמרו, היי, רוחיים, הצדיק הזה בא אליך הביתה, ככה, הלך ועוד בית ועוד בית ועוד חברים ועוד חברים, והלך וחיזק שם את המקום בצורה נפלאה. בגיל 35 הוא כתב את הספר שלו הראשון, חפץ השם, ואז אחרי שהוא חיזק שם את היהודים, היו שם עשירים מאוד היהודים. אמר להם, אני רוצה לעלות לירושלים, אני לא באתי להיות פה. אני סתם רציתי מעבר, השתקעתי פה תקופה ארוכה, כי ראיתי שיש לי פה הרבה עבודה. אמר להם, אני רוצה לעלות לירושלים, אני רוצה לבנות שם ישיבה. אבל אין לי כסף. כל השירים שם אמרו לו, אנחנו נתמוך בך, ניתן לך את כל הדרוש, לבנות את הישיבה בירושלים. ואותם אנשים שהוא היה אצלם, היהודים שלא היו שומרי תורה ומצוות, חיזק אותם, אמרו לו שם היהודים, רבנו, אנחנו נותנים לך את הילדים שלנו, כך ועשה כתוב בעיניך. כך אותם איתך, הם מתלווים אליך, הם ילמדו אצלך בישיבה בירושלים. אנחנו מממן אותך מה שצריך, הכל עלינו. את הילדים שלנו, אתה לוקח ומלמד אותם. קח אותם יחד איתך, שלא יישארו פה. וכך היה. זכר רבנו ארוחיים הקדוש, לחזק שמה ולקח את ילדיהם, מי שהסכים כמובן, עלו יחד לירושלים. בדרך לירושלים עברו שם באחד היערות, והצטרף לאיזו שיירה של גויים. בזמנם לא היה כמו היום מסודר, היה שיירות של גויים, והיו מצטרפים אליהם. רבנו ארוחיים הצטרף לשיירה, לכיוון ארץ ישראל, ושם הם עברו בדרך, היה שם מקומות של אסתים, מקומות של שודדים, וכמובן היה שם בעלי חיים מסוכנים, הריות וכו', יערות. הגיע יום שבת, הרוחיים הקדוש אמר, אני לא נוסע בשבת, אני לא ממשיך בדרך. אמרו, תגיד, השתגעת בפיקוח נפש, אתה לא יכול להישאר פה דקה, ואנחנו פה חמושים, קבוצה גדולה, יכולים להתמודד עם זה, אנחנו בנויים לזה, אתה, מה אתה עושה? אמר, אני לא ממשיך, אני נשאר פה. ירד הרוחיים הקדוש, וידוע הסיפור שהגיע אריה לשמור עליו כל השבת. ישב האריה ושמר עליו כל השבת. כל אותה שבת שמר עליו
שאף אחד לא הגיע שאליו ולא יוכל להזיק לו. אחר מכן, אור החיים הקדוש המשיך לארץ ישראל. קודם גם מסופר שפעם אחת הוא נסע באיזה אונייה, לא יודע לאן הוא הפליג, והיה שם ים סוער מאוד, והאונייה נשברה לחלוטין, כולם נפלו שם, לתוך המים. אור החיים הקדוש תפס באיזה עץ, ועם העץ הזה זז ימינה ושמאלה עד שהוא הגיע לאיזה אי אחד. הוא יורד באי הזה, אומר, ריבונו של עולם, מה נגעתי? תודה רבה שהצלת אותי, מה אני עושה עכשיו? אז הוא הולך והולך ורואה איזה בית. ניגש לבית שם, היה רעב מאוד, צמא, עייף, עבר, מצב לא פשוט. נכנס לתוך הבית, הוא רואה שולחן ערוך, מלא פירות, ירקות, אוכל, חדר עם מיטות, מה זה הדבר הזה? אמר, טוב, לא חושב, אני עכשיו רעב. ישב, התחיל לאכול פירות, ירקות, מה שמותר, ישב לאכול, הסביע את נפשו, אמר, עכשיו אני חייב מנוחה. נכנס לחדר, הלך לישון. מי זה היה הבית הזה? השם ירחם ויציל. זה הבית של שמה, של הליסטים השודדים שמה. היה המאורה שלהם. הביבי הולכים לצאת לעבודה, חוזרים מהעבודה עייפים. צריכים כבר הכל מוכן. האלה בערב חוזרים הבית אחרי יום, יום עבודה לא פשוט. ופתאום רואים מה זה? מי היה פה? נגעו לנו בשולחן, אכלו פה דברים. פתאום שומעים מהחדר הזה מישהו נושם שם בכבדות, נכנסים לחדר, רואים חביבי? גם אכל, גם בא לישון פה, מי זה הדבר הזה? בוא, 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 ישר, בוא נעשה אותו, נשים אותו על האש, נצרף אותו לסעודה. ראש הכנופיה שם אמר להם, עזבו אתכם עכשיו, אנחנו רעבים, בוא נטפל בזה שלנו, בוא נאכל, היה לנו יום קשה, אחר כך נראה מה הסיפור שלו. טוב, באמת שאמרו, לא אכלו, זה אמרו, טוב, בוא נראה מה זה, העירו אותו, הלו, בא איפה הגעת, מה נכנסת לפה? חיים ניבן מיד רואה אותם, רואה שם יעזור, מה זה, זה, זה קבוצה של מלאכי חבלה עומדים לידו, הם כולה עם חרבות. אז ראש הכנופיה מסתכל עליו, אומר להם, זוז, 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 אני רוצה לדבר איתו. מתי אתה מדבר עם אנשים? אתה ישר מוריד ראשים. לקח אותו ראש השודדים את אור החיים הקדוש, יצא איתו החוצה. הלך איתו ככה למקום שלא יראו אותו החבר'ה. אומר לו, הרוחיים, אומר לו השודד הזה, ראש הכנופיה, הרב, אתה מכיר אותי? אני, מה לי ולשודדים, תגיד לי. אומר, תסתכל טוב, אתה מכיר אותי? אומר לו, מצטער, לא, לא מכיר. אומר, תסתכל טוב, אומר לו, לא מכיר. אומר לו, הרב, אני הייתי תלמיד שלך בילדות. למדתי אצלך, פלוני, פלוני, בן פלוני, אתה רב זוכר? אומר לו, יואו, אז בטח זוכר. תגיד לי, מה קרה לך? איך הגעת לפה? איך הגעת לה? מה, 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 מה זה? מה אתה עושה? אלא רבנו, אל תשאל. היה לי כסח עם ההורים שלי, רבתי איתם. שם יעזור. לא, הסתדרתי, יצאתי עליהם, קיללתי אותם. קיצור, עזבתי את הבית, טרקתי את הדלת, לא רציתי לשמוע מהם יותר. ברחתי ליערות, והזמן עשה את שלו, התחברנו זה, עוד אחד כזה, כמה חבר'ה. ומפה, זהו, זה כבר הכל היסטוריה. ככה נהפכנו לשודדים, איפה נחיה? רוצחים, גונבים, חומסים, מה שאפשר, וחיים לנו פה. הרוחה אומר לו, איך הגעת לשפל המדרגה הזאת? אומר לו, רבנו, ראיתי אותך עכשיו. יש לי הרהורי תשובה. אני רוצה לחזור בתשובה, לא רוצה לחזור לשם. איך אני עושה תשובה? איך אני בורח מהם? מה אני עושה עכשיו? אומר לו, הרב, אם תקשיב לי, אני אתן לך דרך תשובה. אומר לו, הרב, מה שתגיד, אני מקבל עליי. לא, כמובן שבזה הרגע אתה נעלם מפה, בורח מהם. עליך לקחת נחש קטן, מאז שהוא בוקע, איך שהוא בקע לקחת אותו, לשים אותו עליך, כל יום להאכיל אותו, במשך 7 שנים. לאחר 7 שנים, הוא כבר יהיה חתיכת גודל, כמובן שזה נחש מסוכן, אחרי 7 שנים תפתח לו ותן לו שהוא יאכל, יקיש אותך וימית אותך. אומר לו, רבנו, למה? אני אעשה מה שהרב יגיד, מה העניין? אומר לו, כמו שאתה תיקשר אליו כביכול ותאכיל אותו משך 7 שנים, הוא בסוף יצא ויהרוג אותך, זה כפרה למה שעשית להורים שלך, שהם גידלו אותך והאכילו אותך, ונתנו לך הכל ואתה בעטת בהם והלכת, זה הכפרה שלך. בזמן הזה תעשה תשובה, תלך לדרך הישר, תעזוב את כל מה שעשית, תלך בדרך התשובה וככה תכפר על מעשיך. ככה היה. נפרדו, הוא ברח משם, הוא הלך לדרכו. שרבנו הרוחיים עלה לארץ ישראל, הגיע לעיר טבריה. בעיר טבריה, רבה של טבריה, רבי חיים אבולעפיה. רבי חיים אבולעפיה שמע שהאור החיים הקדוש מגיע, מיד עשה סעודה גדולה, הזמין אותו אליו.
מלא אנשים. סעודה כיד המלך, הרוחיים יושב שם, מכבדים את הרוחיים לשבת ולאכול. הרוחיים יושב, והוא לא אוכל. רבי חיים אומר לו, כבוד הרב, כבוד, תראה בשבילכם, בשביל... תראה, יש כל השפע לכבוד, כבוד הרב. אמר לו, הרב, אני מכילה, אני לא יכול לאכול פה. כולם התפלו, מה לא יכול לאכול? כולם יושבים שם, מה הרב לא יכול לאכול? אמר לו, הרב, יש פה תומה. מה תומה? הבית של רבי חיים מבולאפי, הגדול הגדולים, מה תומה? אמר, יש פה בבית תומה. תלכו לחפש פה מה קרה. השמה של הרב הלך, התחיל להסתובב בחדרים. היה שם משרת את גויה בבית, שהייתה מטפלת בבית, בכל ענייני הבית. ראו, פתח את החדר שם, רואה אותה, המשרת הזאת, מתה. קיבלה אדום לב, לא שום הודעה מוקדמת, נפלה ומתה. הרוחיים הרגיש את התאומה הזאת, אמר, אני לא אוכל פה בבית, יש פה תאומה. ואז הרוחיים הקדוש קם, ומיד ברח מטבריה, לא נשאר שם. אמר, אם אני אשאר בטבריה, מה יגידו כל התלמידים? רבי חיים לא הרגיש שיש תאומה בבית. רבי חיים מבולאפיה, זה הרוחיים הקדוש, מיד הרגיש בתאומה. מה אתה יכול לשוות בכלל? יזלזלו ברב, ויהיה ביזיון התורה. הרב אמר, לא נשאר פה דקה, בורח מטבריה. לא נשאר פה. ככה היה, עזב את טבריה. הרוחיים הקדוש עלה לירושלים, וכפי שרצה ואמר באיטליה שם, שהוא רוצה להקים את הישיבה שלו. ואז הוא הקים ישיבה לתורת הנגלה, שזה לימוד הפשט, ולימוד הסוד, ישיבה אחרת. וגם הלימוד הסוד הייתה בהכבה, לא הייתה דבר שבה מפורסם. כך הרוחיים הקדוש לימד תורה בין תלמידיו, רבנו האחידה, גדולי העולם שהיו תלמידיו. רבנו הרוחיים הקדוש שהיה בירושלים, היה נלחם בכל כוחות התאומה, זה היה משהו שעמד כנגדו, איפה שהיה אפשר להילחם בתאומה, היה נלחם בהם. ברפורמים, כל האלה, המשוגעים האלה, איפה שהיה מקומות תאומה, היה עומד, לא רואה אף אחד. ובירושלים שהוא עלה אחרי כל מה שהוא עבר, הוא בקושי היה פחות משנתיים ימים, שנה, שנה וקצת, והלך לבית עולמו בגיל 47. מרן הרב עובדיה מספר, אומר שהרב היה, שהגיע הרוחיים לירושלים, זה היה בזמן של חודש אלול, והרב נתן דרשה, עשרת ימי תשובה, או שזה היה לפני ראש שנה, לא יודע בדיוק מה זה היה. כולם שמעו דרשה מפי הרוחיים הקדוש, כולם הגיעו. בין דתיים, שאינם דתיים, שמעו שאמו היה הולך לפניו, בישיבה אצלו, הסתופפו מלא אנשים בבית כנסת לשמוע את דברי קודשו. וגם יהודים שאינם שומרי תורה מצוות הגיעו. אומר, היה יהודי אחד, לא שומר תורה מצוות, עבר ליד הבית כנסת, רואה, תעמולה בחוץ, מלא אנשים. איך אומר מרן עובדיה? הוא ראה בחוץ, אמר, אולי יש פה איזה חופה? באתי לבלע, יש פה אולי קצת אוכל, אולי נבוא קצת, יש כאלה שאוהבים סעודות מצווה, יש פה סעודות מצווה, מחפשים, שמע, זה מצווה? הוא מחפש הרבה מצוות. אז הוא אומר, בטח יש פה איזה חופה, יש פה מה לשהוא לאכול. הוא נכנס ומתחיל להתעניין, רואה מה קורה, ואז הוא רואה איזה יהודי, אדור פנים, יושב ומוסר דרשה. הוא התקרב, התחיל לשמוע, שם עליו איזה משהו, ונעמד במקומו, כאילו דפקו אותו עם הסמר, לא יכול לזוז. שומע דברי הרוחיים הקדוש, לא יכול לזוז, מסומר במקומו. ואז הרוחיים התחיל לזעזע שם את כל הנוכחים, התחיל לדבר על ימים הנוראים, וכולם שם התחילו לבכות. אותו יהודי התהפך לו הבטן, הוא רחוק, אין לו שום קשר לתורה. שמע את הדברים של הרוחיים, רצה לבכות, אבל הוא התבייש. ראה שכולם בוכים, התחיל לבכות גם יחד. אחרי הדרשה, רבותיי, כולם ניגשים לרוחיים הקדוש, מבקשים ברכה ויוצאים החוצה אחד אחרי השני. אותו יהודי, מאיפה שהוא היה מתחילת הדרשה, עומד לא זז. מסומר במקומו. אחרי שכולם הלכו, הוא הולך לרוחיים, מתקדם אליו, אומר לו, רבנו, תברך אותי. אומר לו, שמברך אותך. אומר לו, אני רוצה לקבל עליי תשובה. אומר לו, אשריך. אני רוצה לעשות תשובה. אומר לו, אשריך, תתחיל. אבל יש לי בקשה אליך, כבוד הרב. אני רוצה שתתפלל שהוא ילך לישון בלילה ולא יקום בבוקר. אמר לו, רב, תגיד, אתה השתגעת על כל הראש? בקשת ברכה, מה, אתה רוצה שנקלל אותך למות בבוקר? אמר לו, הרב, אני יודע, אני מפחד. כל החיים שלי לא שמרתי תורה מצוות. לא רוצה את הבלגן הזה. מחר, איך תקום בבוקר, תניח תפילין, לך תשמור שבת,
ההוא האישה עכשיו תגיד לי, השתגעת, נפלת על הראש, ההוא מה אתה עושה, לשנות את כל הרוחים שלי, לא רוצה. מעדיף למות, לעשות תשובה, למות וזהו. אמר לו, רחיים, אתה יודע שיש מישהו שכבר קדם אותך בבקשה הזאת? אמר לו, מי? אמר לו, בלעם הרשע. בלעם, מה קשר לי ולבלעם? אמר לו, רחיים, בלעם הרשע רצה, ומה אמר? אחרי שכל מה שהוא עבר עם בלק, והוא אמר לו, שהוא רוצה למות מות ישרים. לחיות חיי ישרים, הוא לא רוצה. אבל הוא רוצה לחיות, למות מות ישרים. תן לי למות כמו צדיק. אמר לו, רחיים הקדוש, אין דבר כזה. אדם צריך לחיות כיהודי. אדם צריך לחיות את כל יומו לפי סדר, לפי פסקי השולחן ערוך, לפי דרך התורה והמצוות. אין דבר כזה לעשות, ולהגיד, טוב, אני יאללה, בוא נמות ויאללה, נתכפר לי ולהתראות. אין דבר כזה. אתה צריך לחיות כיהודי. בלעם הרשע ביקש את ספר, הוא לא קיבל. הוא קדם אותך. אני מברך אותך שתצליח בתשובה שלך ותלך ותעלה ותפרח ותהיה בעל תשובה אמיתי. וכך אותו יהודי הלך לדרכו. הרוחיים, אפשר להתחיל לדבר ולא לגמור על הסיפורים שהיו איתו. זה משהו שאי אפשר להבין שבן אדם הצליח להגיע לכזאת קדושה בכיל כל כך צעיר כמו שאמרנו. סיפר רבי מרדכי אליהו זכר צדיק וקדוש לברכה שיום אחד היה איזה תלמיד חכם אחד גדול ששלח לו ספר שיעיין בו ויכתוב לו מכתב המלצה, הסכמה לספר. אומר רבי מרדכי אליהו, פתחתי את הספר, אני מעיין בו, אבל הוא לא כותב דברים של טעם, לא רציתי לתת לו הסכמה. הוא שלח אליי את הרב אבו, התקשר, אמר לו, תגיד, שלחתי ספר לרב מרדכי אליהו, והוא לא יחזיר לי, לא כותב לי. אומר, הרב אבו התקשר אליי, אמר לי, למה כותב לו המלצה לספר? אמרתי לו, הוא לא... אמר לו, מה הפירוט? שומר, הוא כתב שם איזה משהו על הרוחיים הקדוש, הוא כתב איזה פסוק, וזה גמרא שנעלם מהרוחיים הקדוש, שזה גמרא, והוא לא הסביר את הפסוק הזה נכון. אמר לו, תגיד לי, אתה ככה כותב הרוחיים הקדוש, תגיד לי, אתה השתגעת, מה אני לא כותב לו שום דבר? רב אבו אמר את זה לאותו תמיד חכם, אמר לו, ככה הוא אמר, שאתה כתבת הרוחיים, שנעלם ממנו הגמרא, והפירוש לא כמו שהרוחיים כתב, ולכן הוא לא כותב לך. בוא, ובכל זאת אני רוצה, היה חשוב לו. אבל אם אתה רוצה, היחיד שיכול ללחוץ עליו, תלך לבבא סאלי. מה שהבבא סאלי יגיד לו, יעשה. אותו יהודי הלך, נסע לבבא סאלי. הבבא סאלי קיבל אותו, אמר לו, כן, מה? זה לא הרב, אני כך וכך, הרב מרדכי אליהו, לא רוצה לכתוב לי. אמר לו, למה? הוא אומר שאני לא הסברתי נכון את הרוחיים ודיברתי וכתבתי בצורה כזאת. הבבא סאלי כעס עליו. אמר לו, מה שאמר רבי מרדכי אמר, מה אתה זה? קיצור, הוא הבין שהוא לא בסדר והלך. אמר, לאן אני אלך עכשיו? אמר, אני נוסע מפה ישר לקבר של אורחיים הקדוש. הלך להר הזיתים. הלך להר הזיתים שם, ישב ובכה. התחיל לבכות על ציון האורחיים הקדוש. אומר הרב מרדכי אליהו, אני יושב בבית, 4:00 AM, דפיקות בדלת. מי דופק לי בדלת בשעה כזאת? כנראה, לפי איך שהוא סיפר, שהוא לא הכיר את היהודי הזה, איך הוא היה נראה. כנראה, שמע עליו. אומר, אני הולך לדלת, אני פותח, אני רואה יהודי, אדור פנים, עיניים שלו אדומות, 4:00 AM, פתחתי את הדלת, הכנסתי אותו, אמרתי בכבוד. שתה, תאכל משהו, מה קרה? אומר, לא רוצה שתות שום דבר. אומר, לא דע לך. אני בעל הספר, שלחתי לך. אני הייתי עכשיו בקבר של האורחיים הקדוש. מכילה. שהוא הכניס אותה לב הביתה, הוא אומר לרב, לרב מרדכי אליהו, אני רוצה לנשק אותך בפה שלך. מרדכי אליהו, מה אתה? אומר לו, אין לי בפה שלי לא פנינים, לא זהב, לא טבעות. זה היה כמו אצל לבן, רצה לנשק את אליעזר. אומר לי, אין לי שום דבר בפה שלי, אני לא מחביא, מה אתה רוצה? בוא תשב. ואז אמר לו, הרב, אני בעל הספר שלא רצית לכתוב לי. אומר, תדע לך, הייתי אצל אבא סאלי, הלכתי עכשיו לקבר של אורחיים הקדוש. הייתי בקבר ובכיתי שם, נגלה אליי אורחיים הקדוש ואמר לי, דע לך,
הפירוש שפירש חכם מרדכי אליהו, זה הפירוש הנכון, לא מה שאתה כתבת. אם אורח חיים אמר לי את זה, אז אני רוצה לשכך את הפה שלך. אמר לו, בסדר, שמעתי, אתה תאכל, תאכל משהו. אמר לו, מה, אתה לא מאמין לי? אני לא אוכל, לא אשתה ולא אגע בכל מה שתיתן לי פה, עד שאתה תאמין לי. אמר, טוב, לא צריך, קם והלך. באותו רגע הוא נסע, עוד פעם, הוא היה בנתיבות, נסע לירושלים, חזר עוד פעם לנתיבות. אמר, אני הולך לבבא סאלי. הלך לבבא סאלי, הגיע אליו, לא יודע באיזה שעה, איך שהוא הגיע אליו, הביתה, הרב בבא סאלי אומר לו, תשיבו אותו שיאכל משהו ואשתה. אמר לו, הרב מחירה, אני עוד לא אכלתי, עוד לא התפללתי. הוא אומר, זה פיקוח נפש, שב ותאכל משהו. ריצור ישב, אכל משהו, כנראה אחר כך התפלל. אז הוא אומר לו, נו, הרוחיים נגלה אליך, אמר לך, אה? אמר לו, ראית? חכם מרדכי אליהו צדק. הרוחיים התגלה אליך, אמר לך מה שהוא אמר. לא כן, אבל רבי מרדכי אליהו לא מאמין לי. אמרתי לו שהרוחיים אמר שזה כמה, הוא לא מאמין לי. אמר לו, בסדר, רבי מרדכי אליהו הוא לא מרוקאי. מרוקאים, שהוא יבוא לפה, אני אסביר לו את זה. אומר רבי מרדכי אליהו, באמת אחרי כל תקופה הבא לשם, אומר, הגעתי לבבא סאלי, והבבא סאלי אמר לי, דע לך שבאמת התגלה אליו אור החיים הקדוש. אומר רבי מרדכי אליהו, כל יום שישי, הבבא סאלי היה יושב ולומד את אור החיים הקדוש, היה הולך למקווה, יושב ולומד את אור החיים הקדוש, עד שהוא לא מסיים את אור החיים על הפרשה, הוא לא אוכל, לא עושה שום דבר, עד שהוא לא מסיים את אור החיים, הוא לא נוגע בשום דבר. אור החיים הקדוש. יש מאות סיפורים על גדלותו וקדושתו של אור החיים הקדוש. יש את הסיפור הידוע שזרקו את אור החיים הקדוש לגובה האריות, ושם זרקו אותו, כל תלמידים הלכו אחריו, לא זוכר בדיוק מה הייתה הסיטואציה שם, למה זרקו אותו. זה היה, נזכרתי, רבנו אור החיים הקדוש, הוא היה צורף, הוא היה עושה כדי מחייתו. היה, מה צריך החודש? היה עובד, יש לי קצת כסף שאני יכול להביא אוכל הביתה, מגמר, נסגר הבסטה, לא משנה מבא אליי, אני יושב ועוסק בתורה. היה עושה תכשיטים מיוחדים. יום אחד המלך חיפש, צורף, לבת שלו שמתחתנת, אמר, אני רוצה תכשיטים המודרים והיפים ביותר. אמרו לו, תשמע, יש יהודי אחד, קוראים לו רבי חיים, הוא צורף בחסד עליון, מה שהוא עושה הכי יפה שיכול להיות. אמרה המלך, מצוין. שלח שליח אליו, אמר לו, בתאריך פלוני, הבת של המלך מתחתנת, המלך רוצה שאתה תעשה את התכשיטים לבת שלו. ניגש השליח אל רבנו חיים הקדוש, אמר לו, כך וכך. אמר לו, תגיד למלך שאני מאוד שמח ומאוד נרגש שהוא מזמין ממני וסומך עליי, אבל אני החודש סיימתי לעבוד. אמר לו, רק התחלנו את החודש. אמר לו, אני סיימתי לעבוד. מה זאת אומרת? אמר לו, אני יש לי כדי מחייה של החודש, אני עכשיו יושב ולומד. לא עובד, נגמר, נסגר. אמר לו, בוא נה, זה בעיני מוזר, בחיים לא התקלתי בדבר כזה. הוא הולך למלך, הוא אומר לו, מה? אמר לו, הוא אומר שהוא סיים לעבוד. מה זה סיים לעבוד? הוא יש לו מספיק אוכל לאכול החודש, הוא עכשיו יושב ולומד, לא מתעסק בעבודה. אמר לו, תגיד לו, שאני אמרתי שאם הוא לא מכין את זה, אנחנו כבר נדבר בשפה אחרת. לי, למלך, הוא אומר לי, זה, אני לא יכול, מה? הוא הלך עוד פעם לארוחה, אמרו, תשמע, המלך אמר שהוא לא מבקש, הוא אומר לך לעשות את זה. אומר, ארוחה, אני מצטער, אבל אני סיימתי לעבוד החודש. הוא עוד פעם חוזר למלך, אמר, טוב, תיקח איתך את השוטרים, תראה את היהודי החוצפן הזה, ככה, ממרץ, פי, ככה, מה זה הדבר הזה? קחו אותו, תזרקו אותו, ישר בגובה הריות. מה זה זה? ככה הוא מדבר אל המלך. כל התלמידים שמעו את זה, מיד רצו לבית של הרב, באו שוטרים לבית של הרב, אמרו לו, אדוני, יאללה, בוא איתנו. אמרו, רגע, אני צריך לקחת דברים. איזה דברים? אתה הולך עכשיו להיות ארוחת צהריים לאריות. כמו שנייה, אני צריך לקחת כמה ספרים, תפילין. איזה סנט? אתה חושב לא לסוף שבוע? אתה נכנס לגובה אריות. הוא הכין תיק. לקח את הספרים שלו, לקח את הגמרא, תלית ותפילין. סידור. עושה הדרך. אלה הגויים מחשבם, מבסוטים, צוחקים. תלמידים של הרב הולכים אחריו בוכים, השם ירחם, לאן לוקחים, לאן מובילים אותו. אז הולכים לכיוון הגובה האריות, מכניסים אותו בפנים,
הארוחיים לוקח את התיק שלו, תפילין, שם בצד, והיא הדבר לפלא, לא מבינים מה זה. רואים את הארוחיים יושב, כל העריות עושים עיגול מסביבו, כולם יושבים בשיעור, ומחכים שהרב יתחיל את השיעור. הרב פותח את הגברה, ואומר להם, רבותיי, לא לשאול שאלות, אני מבקש בסוף, אני אתן זמן לשאלות. עכשיו אני מדבר. רואים את הרב יושב באמצע, כאילו עכשיו הוא בבית מדרש, כל האדם לומדים סביבו, כל העריות מבסוטים, יושבים, ראי אחד מלקק את הרב, שני מקשקש בזנב, תגיד לי מה זה חתולים? כל הגויים עומדים שם משתגעים. מה זה יכול להיות? רצים אל המלך, אומרים לו, אדוני המלך, לא ראית דבר כזה בחיים שלך, אמר לו מה? לזה שזרקת אותו, יושב בתוך הכלוב, כל העריות סביבו, והוא לומד. לא, לא יכול להיות. המלך אומר, קחו אותי עכשיו לשם. ניגש המלך לשם, רואה. הרב יושב באמצע, לומד, ואלה מלקק אותו, זה עם הזנב, מנטף אותו. מה הלך פה? אמר לו המלך, כבוד הרב, תצא החוצה. אמר לו, מחילה, אני באמצע הסוגיה, תן לי לסיים, עוד מעט, אל תפריע לי, באמצע שיעור, זה הפסק. אמר לו, הרב, אני מתחנן, תצא החוצה. אמר לו, בגלל כבוד מלכות, אסור לי לסרב, אני יוצא. יצא המלך, הרב החוצה, המלך נפל לרגליו, התחיל לנשק לו את הרגליים, התחיל לפקוט, סליחה, מחילה, שפגעתי בך באיש קדוש. ואז היועץ של המלך, אמר לו, אדום, אמר לו, מה אתה עושה סיפור? אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, זה קדוש, מה קדוש? אמר לו, הרעיות לא היו רעבים. הם אכלו הרבה, אחרי שבת, אין להם מקום. אז הם בינתיים שיחקו איתו, ואחר כך היו אוכלים אותו בערב. אמר לו, לא היו רעבים? בוא נעשה ניסיון. קחו אותו, תכניסו אותו בפנים. איך הכניסו אותו? הוא עוד לא ירד. כבר אכלו אותו, לא נשאר ממנו כזית. איזה לא היו רעבים? אז המלך לקח את הרב אליו בכבוד, וביקש את סליחתו, וככה עלה כוח התורה, וכי היה קידוש השם גדול מאוד. האורחיים הקדוש, זה דבר שהוא אי אפשר להבין בשכל אנוש. מי שלומד זוכה ללמוד את האורחיים, זה דבר נפלא בכלל, זה משהו שכולם לומדים אותו, בין חסידים, אשכנזים, ספרדים, כולם לומדים אותו, כל קצוות הקשת, זה משהו שהוא נדיר. בדרך כלל יש איזה מפרש או איזה מישהו שהחסידות הזאת יותר, זה פחות, הליטאים יותר, זה הספרדים. האורחיים הקדוש זה משהו שבכל בית ישראל נכנס. ואנשים שלומדים את האורחיים הקדוש זה כמו ללמוד גמרא. מי שלומד את האורחיים זה לא ללמוד איזה מפרש ככה, להבין את זה סוגיות נחמדות. זה פשוט להעמיק ולהבין את התורה שלו ושאי אפשר להבין מה היה. החידה מספר... היה לומד בישיבה שלו, שיום אחד האורחיים איחר לישיבה, באיזה חצי שעה. לא הגיע בזמן לשיעור. טוב, לא שואלים את הרב שאלות. הרחידה היה מקורב אליו מאוד, ואחרי השיעור ניגש אליו מול רבנו מחילה, שאני זה, אבל תורה היא ולמוד אני צריך, מה קרה הרב איחר היום? אמרו, תמיד רבי, הייתי בבית ולמדתי, הייתי עסוק באיזה תוספות, לא הצלחתי להבין אותו. היה קשה לי מאוד, הייתי שקוע בו, לא הצלחתי להבין אותו. עד שהגיע בעל התוספות בעצמו, למדנו חברותה, הסביר לי אותו, הייתי פנוי, ואז באתי לשיעור. סיפר לו את זה בשיא, כאילו עכשיו הוא קרא לשכן שלו, אומר, בוא רגע, תעזור לי. דברים שאנחנו לא יכולים להבין אותם בכלל. בן אדם שהצליח להגיע לגדלות כל כך, לקדושה עילאית כזאת בגיל כל כך צעיר, ומה שהוא הצליח לעשות, זה דבר שאנחנו לא יכולים להבין בשכל אנוש בכלל. וזה שאנחנו מספרים על גדלותו, זה יפה מאוד. אבל העיקר, אנחנו יודעים שהתורה שלנו היא לא ספר היסטוריה. התורה שלנו היא ספר מעשי יומיומי. ואדם שמסתכל על פרשיות השבוע, שאדם שמסתכל על הילולה של אחד מהגדולים, כמו האורחיים הקדוש, צריך לראות איך ללמוד ממעשיו. אז נכון שאנחנו לא יכולים אפילו להגיע לקצה קרסולה, ולא יכולים להגיע לקדושתו ופרישותו. החידה מספר. שהאורחיים הקדוש מכניסת יום הכיפורים, מאז שקל נדרה, היה עומד מכניסת יום הכיפורים ועד יציאתה. לא ישב פעם אחת. רוצים לנסות? אנחנו כבר ב-18, כבר יש כאלה שואלים, יש יותר לשבת, ארוך מדי, 18. מכניסת יום הכיפורים עד היציאה היה עומד. אומר החידה, כל יציאה משירותים היה הולך לטבול. דברים שאנחנו לא יכולים להבין אותם בכלל, איזה פרישות, איזה קדושה. בחיים שלו הוא לא חטא בברית קודש, ולכן לא יכלו לגעות בו בעלי חיים. דברים שהנהגות שאי אפשר להבין אותם בכלל. באדם שהגיע
לדרגות עילאיות כאלה, ולא תגיד זה היה בזמן התנאים, לא תגיד זה היה בדור דעה, יחסית זה היה 280 שנה, זה לא הרבה זמן. אדם שהצליח להשאיר את החותם שלו בעולם, תראו מה זה גדולי עולם שמשאירים את החותם, את הספרים שלהם, את התורה שלהם בעולם הזה, זה רק הולך ומשתבח. זה רק הולך ומתעלה. מרן הרב יצחק יוסף סיפר שיום אחד הוא ישב עם מרן הרב עובדיה ואמר לו, חלקו עליו. מי שהיה קצת יודע, היה כמה שחלקו עליו, לא בצורה מכובדת, והיו. הרב יצחק אומר, אני הייתי, כעסתי מאוד, אני נפגעתי. אמרתי לו, אבא, למה אתה זה? אמר לו, תירגע, אל תדע. אמר לו, לאחר 120, אני אומר לך שהטרור רק תלך ותפרח ותעלה ותעלה. ותראו מה זה. נפטר מרן עובדיה לפני 10 שנים, וכל יום יוצא רק ספרים מתורתו, ועוד ספרים ועוד חידושים ועוד הלכות ועוד ועוד, וזה לא נגמר. עשרות, מאות, אין מקום בעולם שלא לומדים מתורתו. האור החיים הקדוש, תראו מה זה, היום יוצא כמויות של סטים, מורחב ומקוצר, והלוח היומי והלוח השבועי, והלימוד של שבת והלימוד של זה. אתה אומר, ריבונו של עולם, זה לא, הוא לא נפטר עכשיו, זה לא בני דורנו. חסיד לדור שלנו, תקופה. ועדיין תורתו הולכת ומשתמרת ועושים פירושים וביורים ולעשות בשביל שילמדו בתורתו. והיסוד הוא רבותיי שאנחנו צריכים ללמוד במעשה וללמוד כיצד לנצל את הזמן. כיצד בן אדם הגיע בגיל 47 לקדושה כל כך גדולה, לעוצמה כל כך גדולה, עד שהבעל שם טוב הקדוש אמר שהארוחיים הגיע להצילות דבחינת דוד המלך. לא מבינים בזה מושג קבלי, אבל הוא אמר שהוא הגיע להצילות שבחינה בנשמה של דוד המלך. וידוע שבעל שם טוב רצה כל החיים שלו לפגש באור החיים הקדוש, והוא ידע, אמר שאם אנחנו נפגשים ביחד, מביאים את המשיח. האור החיים אמר שלא הגיע עוד הזמן. ולא הצליחו להיפגש. ובזמן שהאור החיים נפטר, זה היה בזמן סעודה שלישית שהבעל שם טוב היה, והבעל שם טוב אמר לתלמידו, ראו את הבעל שם טוב, פתאום נאנח, לא הבינו מה קרה. אמרו לרבנו מה קרה. אמר להם, נפטר האור החיים הקדוש. אמרו לו, איך ידעת? איך נפטר יודע? אמר להם הבעל שם טוב, יש סוד נטילת ידיים שהוא שמור רק לאחד בדור. והאורחיים הקדוש ידע אותו, וברגע זה אני קיבלתי את הסוד הזה, ואז אני מבין שאם הסוד הזה הגיע אליי, אז כנראה, אז בטח האורחיים הקדוש נפטר. משהו שאנחנו לא מבינים בהשגות האלה, כן? אבל רבי חיים בן עטר, זכותו תגן עלינו, והכל ישראל לכן אנחנו צריכים לדעת וללמוד, להשתדל לנצל את הזמן, ללכת בקדושה וטהרה, ולהבין ש... כמו שאמרנו שמרן הרב עובדיה סיפר שאדם צריך לחיות כיהודי, לא לחפש למות כיהודי, שזה מעלה גדולה, כן? יש לנו הרבה סיפורים בחז"ל, אנשים שמתו כיהודים, שהיו רשעים גדולים ומתו ועשו תשובה בשנייה האחרונה לחיים, אבל הכוח הגדול הוא זה לחיות כיהודי. הכי קל בעולם, לכאורה, זה למות על קידוש השם. לקפוץ ודי, נגמר. צדיק יצא בת קול ואמרה, אשריך שאתה מזומן לחיי העולם הבא, די, נגמר, אין ניסיונות, אין קשיים, אין... די, אין יצא הרע, אין כלום. אבל לחיות על קידוש השם זה דבר הקשה ביותר, זה רגע, רגע, שעה, שעה, במיוחד עכשיו בימי הקיץ הקשים. אדם יצא לרחוב, כל יציאה לרחוב זה מלחמה. כל יציאה לרחוב זה מלחמה, שאדם נמצא בבית השם זה תיבת נוח. אדם יצא לרחוב, יוצא למקום של מלחמה. במלחמה, לפעמים אתה מקבל כדור, לפעמים אתה מקבל עלה, לפעמים אתה מקבל בומבה. צריך לדעת, גם שאדם נפל, נפלתי, קמתי. כל סגירת עיניים שאדם סוגר את עצמו, כל סגירת מחשבה, כל שינוי מחשבה, אדם לפעמים מנסה להילחם במחשבה ועוד יותר נכנס אליה. לא נלחמים מחשבות, פשוט מעבירים נושא. אדם יש לו מחשבה לא טובה, תעביר נושא, תחשוב על משהו אחר. יש ראייה ויש התבוננות. תגיד, אני נוהג באוטו, אני הולך ברחוב, מה אני אעשה? אסתכל על הקירות, יעצום עיניים, מה אני אעשה? הולך. אז יש ראייה, שהיא ראייה כמו שאתה רואה עץ ורואה מכונית. אדם בסוף יום אגיד לך כמה מכוניות ראית ועצים. מאיפה אני יודע? ראית את ההוא שהיה למעלה? לא ראיתי כלום. ראית, זה היה ברדיוס של העיניים שלך, נכון? אבל יש התבוננות. כשאדם מחפש משהו, אדם מחפש רכב, איזה סוג מסוים, פתאום כל רכב שיש כזה על הכביש, אוי, הנה עוד אחד. בדיוק אני מחפש כזה. אתה כל יום ראית אותם. עכשיו הוא מחפש את הרכב, הוא יראה אותו עכשיו, כל מטר הוא יחפש את ה... הוא ימצא אותו. אדם מחפש לעשות את זה עכשיו, איזה שיפוץ בבית, איזה סורג, הוא יישא עכשיו, הנה, גם לא יש סורג כזה, בדיוק אני מחפש כזה, דגם כזה. אבל אתה ראית את זה כל יום, איך לא שמת לב? כי זה לא מעניין. כשאדם מצטובב בתקופה הזאת, לצערנו, הנפש של האדם מחמדתם. עריות, אין אפוטרופוס לעריות. אדם אוטומט נמשך לזה.
אז אדם ישר טיק-טק רואה את זה. אז יש הסתכלות ויש התבוננות. יש הסתכלות, ראיתי כמו שראיתי רמזור וראיתי עץ, ויש התבוננות שאדם מתבונן, ששם זה האיסור. ולכן, עלינו להתחזק, רבותיי, כל אחד לחיות על קידוש השם, ולדעת שכל רגע שאדם חי על קידוש השם בעולם הזה, זה שכר שהוא נצחי. זה דבר שהוא לא יסולא בפז. זה דבר שנשאר לנצח נצחים. וזה גדלות הצדיקים הללו שהיו פה, ואנחנו צריכים ללמוד במעשה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם ללכת בדרכיהם. בעזרת השם שנזכה לשמור על עצמנו בקדושה וטהרה. בעזרת השם נזכה להינצל מכל הסית רחרה, מכל הרשעים, מכל הבלבולים, מכל הסחות הדעת. שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה ברחמים. אמן, כן יהי רצון.